שמי משה רוטר, אני בעצם מהנדס מערכת בווימור ישראל בתחום של NSX, Network ו-Security. אתם תבינו היום שמבחינתנו כווימוור, Security זה לא רק NSX, זה הפתרון שאני אציג היום שנקרא App Defense, שלוקח אותנו שלב אחד קדימה ביכולות ה-Security של ווימוור בעולם הווירטואלי. ויציאה נוספת שלנו מעולם הדאטה סנטר, זה הכרזה שהסכם שנחתם בשבוע שעבר, אם אני לא טועה, על רכישה של חברה שנקראת VeloCloud. אתם תשמעו על זה בסשנים נוספים שאנחנו נעביר. VeloCloud זה חברה של Software Defined One. אז ווימוור גם יוצאת עכשיו מגבולות הדאטה סנטר לעולמות ה-One, לתת שם פתרונות. אבל זה בהמשך. ככה מבחינתנו, כי אנחנו שומעים המון על הטרנספורמציה הדיגיטלית, הטרנספורמציה הזאת מביאה לנו המון קשיים לתוך הארגון מבחינת על מה אנחנו צריכים להגן, כמות הדווייסים שאנחנו צריכים להגן, כמות ההשקעה שאנחנו צריכים לעשות בתחום של סקיוריטי, ויותר מכל אנחנו צריכים לבוא ולטפל באיומים שאנחנו יודעים עליהם או לא יודעים עליהם, וזה מה שיוצר לנו המון קשיים בתוך כל מה שקשור לרגולציה הארגונית בתחום של סקיוריטי. אם נסתכל קצת על השקעה כספית, אנחנו יכולים לבוא ולראות בקו הכחול שמבחינת תקציבי ה-IT, התקציבים לא משתנים לאורך הזמן. הפרויקטים של ה-IT, התקציב שלהם מבחינת סקיוריטי נשאר זהה לאורך הזמן, סליחה, מבחינת תקציב של IT, רק האלמנט של סקיוריטי בתוכם הולך ועולה כל שנה. זה אומר שאם יש לי עכשיו $100,000, אני מתחיל להשקיע כל שנה יותר ויותר מתוך $100,000 האלה בסקיוריטי, אבל מצד שני, כמות הכסף שארגונים מוציאים על זה שפרצו להם לארגון, על זה שגנבו מהם מידע, על זה שקיבלו קנסות, רק עולה לאורך הזמן. אז מה זה אומר? מצד אחד אנחנו משקיעים כסף, מצד שני, אנחנו לא פותרים את הבעיה האמיתית, אז יכול להיות שפשוט ההשקעה שלנו היא לאו דווקא במקומות הנכונים, או בצורה שאנחנו יכולים לעשות אותה יותר מיטבית. מבחינתנו כווימוור, אם אנחנו מסתכלים, וגם ענבל הציגה את זה במצגת הקודמת, על ההתפתחות של האפליקציה, האפליקציה שלנו היא כבר לא בסוג של מונוליטי, היא כבר לא במקום אחד, היא אפליקציה שהיא מבוזרת, היא יכולה להיות מבוזרת לי בתוך הדאטה סנטר שלי, מבחינת טירים, היא יכולה להיות מבוזרת מבחינת המיקום הגיאוגרפי שלה, יש לי אתר ראשי, אתר משני, מחר יש לי גם ענן כזה או אחר שמחובר לי לאון פרמיס, איך אני מגן על כל הדברים האלה? מרחב התקיפה שלי משתנה, מרחב התקיפה שלי כבר הופך להיות מרובה, הופך להיות מולטיסייט, ואני צריך ידיים ורגליים בתוך הסיפור הזה ועיניים יותר מכל. אנחנו מדברים המון על NSX, ב-NSX אנחנו יודעים לבוא ולתת הגנה על האינפרסטרקצ'ר, ואם זה אופי התקיפה שלנו הוא תקיפה שמתפשטת דרך הרשת, או אם אופי התקיפה שלנו הוא תקיפה של VM או סרוויס ספציפי. אני לא יודע כמה מכם, אולי תרימו יד, כמה מכם אנשי סקיוריטי בארגון שהם נמצאים בו, אבל הנחת העבודה של איש הסקיוריטי כשהוא בא בבוקר לעבודה, זה שמישהו חונה אצלו בארגון. ואם איש הסקיוריטי אצלכם בארגון לא יוצא מנקודת ההנחה הזאת, אז לא יודע, צריך לחשוב, הוא קצת צריך לחשוב על מה האתגרים שלו ומה ההוביז האחרים שהוא צריך לעשות, אבל זה הנקודת מוצא. ובתוך הנקודת מוצא הזאת אנחנו צריכים להבין מצד אחד איפה אנחנו משקיעים את המשאבים שלנו ומה הvalue שאנחנו מקבלים על זה. כשאני אומר value, הvalue כלפי הארגון. אז הרעיון המרכזי שלנו בווימוור בא ואומר מצד אחד, כן. מניעה סקיוריטי, זה עניין של פרספקטיבה. באופן עקרוני אנחנו אף פעם לא נצליח למנוע הכל, השאלה מה אנחנו כן נצליח למנוע ואיך נעשה את זה יותר פשוט לנו כארגון, לתפעל את זה ביום יום ולהשיג כמה שיותר, נקרא לזה, הישגים בהגנה על הארגון שלנו, בסדר? ואיך אנחנו גם מצמצמים את כמות הרעש, וזה חלק מהדברים שאני אגע בהם במצגת שלי, כמות הרעש שיוצר לנו הסקיוריטי בארגון בהיבטים של דברים שקשה לנו ללכת ולבדוק אותם אחרי זה, בסדר? הרעיון המרכזי שדיברנו על זה שמרחב התקיפה שלנו גדל, זה אומר שאנחנו צריכים איכשהו לבוא ולצמצם אותו. לבוא ולצמצם אותו, אם זה בהיבטים של הנטוורקינג שלנו, ואם זה בהיבטים של הקומפיוט, ואיך אנחנו גם מייצרים קונטרול
שזה קונטרול שילווה אותנו, לא משנה איפה האפליקציה נמצאת. בסדר? זה חלק מהדברים, חלק מהדברים שהם חזקים ב-NSX, בקטע של שאני יכול לייצר alignment לאפליקציה שלי, אבל בכלל עם App Defense אנחנו נבין את העליית מדרגה שלנו כ-VMware ואת האינטגרציות הנוספות שיש לנו בתחום הזה, ואני גם בהמשך אעשה דמו חי, אחזיק אצבעות אם זה יעבוד, ככה נלך על זה עד הסוף, אבל הרעיון הוא לבוא ולראות איך אני לוקח את תשתית הרשת שלי ותשתית הקומפיוט שלי, כשאני אומר קומפיוט שלי, מבחינתי זה האפליקציה שלי, אפליקציה ארגונית, בסופו של דבר זה הvalue הכספי, זה הפרופרטי שלנו כארגון, ועליו אנחנו צריכים להגן, ואיך אנחנו מייצרים מצב של least privilege, מינימום הרשאות, בסדר? למקסימום שירותים שאנחנו צריכים לספק. אבל איך אנחנו באים ולומדים את זה? הרי היום חלק מהדברים שיש לנו בעיה איתם, זה לבוא ולשבת עם מפתח, ולהבין מה רץ בכלל באותה אפליקציה. אם אנחנו מצליחים להוציא ממנו את הפורטים שבהם הוא עובד, כי אנחנו צריכים להגדיר את זה אחרי זה בפיירוול, אז אנחנו כולנו הולכים להרים כוס בירה אחר כך. ושלא נדבר על סרוויסים ושירותים כאלה ואחרים שאנחנו רוצים לבוא ולהבין, ואולי אם הם משתנים בדרך, לבוא ולראות מה אנחנו עושים עם זה ואיך זה משפיע לנו על ההתנהגות בתוך הארגון. אז מבחינת נטוורקינג, כל מה שקשור ל-least privilege, זה דברים שאנחנו כולנו כאנשי סקיוריטי עושים אותם ביום יום, שזה בא ואומר, יש לי פרמטר פיירוול, כל הטראפיק שנכנס לי עכשיו לארגון כנראה עובר IPS, עובר WAF, עובר אילו שמות והתקני תקשורת כאלה ואחרים שהתקנו בארגון, ואחרי כל המסננות האלה עדיין נקודת המוצא שלנו שמשהו נמצא בפנים. תבינו את הלוגיקה, רוב הכסף היום שלנו כארגונים מושקע בצד הזה של הפרמטר. רוב הכסף, למרות שרוב הטראפיק בכלל לא מגיע מפה. רוב הטראפיק זה טראפיק שנמצא לנו בתוך הדאטה סנטר. וזה סקרים שאני פחות אציג אותם עכשיו, אבל חשוב שתבינו את הלוגיקה. רוב הכסף שלכם מושקע פה, רוב הטראפיק שלכם נמצא פה בכלל. טראפיק שלא רואה את כל הסרוויסים האלה. אז אם אני מסתכל על פרימטר ואיך אני מנסה לצמצם גישה בתוך הרשת, סליחה, אז פה נכנס גם עולם של NSX, אם חלקכם הכרתם ומקודם דיברו על זה במצגת הקודמת, איך אני יכול לעשות מיקרו סגמנטציה, אבל עדיין NSX מבחינתי מדבר על רמת האינפרסטרקצ'ר, מדבר על זה שאני יודע להגן על הטראפיק בין השרתים הווירטואליים שלי, עדיין ברמת פורטים, בסדר? ובהבטחת מידע זה טוב בתוך הדאטה סנטר, אבל זה, אם רוצים לעשות עליית מדרגה ולהבין איך אנחנו עושים policy ו-enforcement בלבלים יותר עמוקים, אז רק פורטים זה כבר לא מספיק. בסדר? גם ב-NSX יהיה הרחבות בגרסאות הבאות, אבל רק פורטים זה לא מספיק. בסופו של דבר. אז בואו נבין מה הבעיה, כמו שהתחלתי לתאר אותה מקודם. הבעיה היום היא איך אני מייצר least privilege לקומפיוט שלי, לאפליקציה שלי. באתי ואמרתי שאני מגן על הרשת שלי עם firewallים, IPS, NSX והכל, אבל בסוף היום רצים לי פה פרוססים. יש לי פרוססים שרצים בתוך ה-VM עצמו, שמשרתים את האפליקציה שלי, משרתים את המערכת הפעלה שלי, משרתים אילו שירותים שרצים בפנים, וזה ה-value הארגוני שלי. מה שקורה היום, בטח מרביתכם משתמשים באג'נטים כאלה ואחרים של אנטיווירוס, אנטי-מלוור, אנליטיק בייביור ודברים כאלה. כל ההתקנים האלה הם אחלה, בסוף היום הם יוצרים לנו הרבה הרבה אלרטים בארגון. בטח יש לחלקכם סים, סוק, דברים כאלה, אנחנו מקבלים המון התראות על דברים שאנחנו, נקרא לזה, מיוצרים לנו בתוך הארגון, ואנחנו לא באמת יודעים לבוא ולהבין מה לעשות איתם. בסדר? זה מה שנקרא מבחינתנו לרדוף, מרדף יומיומי אחרי כל המידע הזה, שאין לנו ממש דרך לבוא ולהתמודד איתו, ותחשבו שבאותו סוק שלכם יכול להיות שיושב בכלל איזה סטודנט, שהדבר הראשון שלו זה לנסות להבין מה אותו אלרט ולמי אני מנתב את הדבר הזה. זה קורה בהמון ארגונים ובהמון ארגונים גדולים, והמטרה שלנו עם App Defense היא לבוא ולהראות איך אנחנו מציגים נקודת גישה חדשה, לאיך אני בא ומנטר את אותם סרוויסים ואיך אני לומד את הארגון שלי ואת האפליקציות שנמצאות לי בתוך הארגון. אז אם אני מתאר את הבעייתיות במצב הנוכחי,
אז היום כל ההגנות שלי מתבססות על חתימות. מה הבעיה עם חתימות? עדכונים. אבל מה הבעיה הנוספת? שהם לא יכולים להתמודד עם כל המתקפות. Zero day attacks. ברגע שאני צריך להתמודד רק עם חתימות, זה אומר שמשהו כנראה יכול להיות שמשהו כבר התקיף אותי, ואני את החתימה אשים בעוד שבוע, שבועיים, שלוש, לא יודע, מתי שיצא העדכון, ומתי שישרו לי לעשות עדכון חתימות בתוך הארגון, ואז אני צריך לעשות את זה גם על האג'נטים, ויש לי VM אחד שזה כן תפסה לו החתימה, VM שני לא תפסה לו, ו-VM שלישי, שבכלל מישהו הוריד את האג'נט, למה? כי זה המיס על ה-VM עצמו, ואנחנו רוצים לתת SLA, הרי בסוף היום, אם אנחנו מסתכלים על, על עצמנו כאנשי הבטחת מידע, מבחינתנו שלא היה עובד כלום, העיקר שמאובטח. אבל עדיין דברים צריכים לעבוד. אז ברגע שדברים משפיעים על ביצועים, אז אנחנו מתפשרים. בסדר? מתפשרים על זה. זה, את מתפלט, אבל זה קורה בהמון ארגונים. הם פשוט מבטלים אייג'נטים ודברים כאלה, כי הם צריכים לתת SLA בסופו של דבר. אז זה סוג אחד של, זה סוג אחד של אישו שיש לנו במצב הקיים. אמרו לי לעמוד במקום בגלל המצלמה, יחזור לזווית. ואנליטיק בייבר, כל מה שקשור למשין לרנינג, כל הדברים האלה בסופו של דבר אוספים לנו המון המון מידע, אבל מה הם עושים גם? הם גורמים לנו לרדוף כל היום אחרי המידע. אנחנו מכנים את זה chasing the bad. למה? כי אני כל הזמן מחפש מה רע. אולי אני צריך לעצור רגע בצד ולנסות להבין אם אני מסוגל בכלל לדעת איך האפליקציה שלי אמורה לעבוד בתוך הארגון. בסדר? אני לא בא להחליף עכשיו אנטיווירוס, כי אם יש אנטיווירוס וצריכים למחוק פייל, הרעיון שלנו לא לבוא ולמחוק את הפייל, אבל הרעיון שלנו בא ואומר איך אני יכול לקחת את השירותים שקיימים לי היום בארגון ולבוא ולהבין מה הנקודת מוצא שאיתה הם צריכים להתחיל לעבוד. ואז אולי לבוא ולנטר את הנקודת מוצא הזאת. תחשבו מבחינת, מבחינת הפרספקטיבה, מבחינת הניהול היומיומי, זה שינוי גישה מבחינתם. אז אם אני מסתכל על המודל הקיים, כמו שאתם מכירים אותו, כל הנקודות האדומות, ירוקות, כחולות, דברים כאלה, תחשבו עליהם כאותם אלרטים שאנחנו מקבלים. הרי בסופו של דבר, כשאני רוצה לעשות משין לרנינג לסביבה שלי, אז אני לומד המון המון התנהגויות, אני מקבל המון המון אלרטים, ומה אני עושה עם זה? מישהו אחרי זה צריך לשבת לנתח, עד שמישהו יישב לנתח את זה, ולהבין אם אני צריך לשנות את הטרשולדים שלי. חבר'ה, מה שנקרא, המידע שלנו כבר בחוץ. איך שלא נסובב את זה, המידע שלנו כבר נמצא בחוץ, ומישהו צריך לשבת לנתח את זה, כן. נכון. ואחד הפעולות הראשונות שהפורץ ינסה לעשות, זה הוא ינסה להבין מי מנטר אותו, מי מנסה לזהות אותו, איזה אייג'נטים, איזה פרוססים של אייג'נטים שהם מכירים אותם, מנסים לבוא ולזהות אותו, והוא ינסה לחבות את הפרוססים האלה. ואם עכשיו מישהו קיבל לך פרוסס של אנטי מלוור, שרץ לך על ה-VM עצמו, אז הגיע איזה אלרט לאנשהו, אני בכוונה אומר לאנשהו, מישהו יצטרך לראות באיזה פריוריטי הוא ומה עשו איתו, ובינתיים תעבורה ממשיכה לזרום ברשת. אז תכף אנחנו מבין מה אנחנו עושים עם אפ-דיפנס כדי למנוע את הדברים האלה. גם איך אפ-דיפנס מתנהג בתוך הארגון. נכון. לוקחת אותי, הוא ישב, איפה הבחור שישב איתם על המצגת? את כנראה ישבת איתי על המצגת. הכל בסדר. זה אחלה, חשוב לי האינטראקטיביות הזאת, חשוב גם לפידבקים שלכם בנושא הזה. עוד דבר שאנחנו, קשה לנו מאוד להתמודד איתו היום בארגונים, כאנשי הבטחת מידע, זה בעצם מה קורה עם האפליקציה ב-day 2 שלה. כי כשעולה עכשיו שירות חדש בארגון, אז יושבים האנשי נטוורקינג, סקיוריטי, אפליקציה, מנסים לתפור את החליפה של אותה אפליקציה. איך האפליקציה הזאת מבחינת נטוורקינג, איך האפליקציה הזאת מבחינת פוליסי בפיירוולים, הכל טוב ויפה, האפליקציה עלתה לפרודקשן. יופי. מחר, מחרתיים, הפיתוח עושה שינוי באפליקציה. עושה אפגרייט לאפליקציה או אפדייט כלשהו. התנהגות משתנה. התנהגות משתנה, מה זה אומר? אם אני משתמש בכלים הנוכחיים שיש לנו לניטור, אז עכשיו אני מקבל עוד כל מיני סוגי התראות על דברים שאולי לא היו לי בטרשולדים מקודם, ואין לי איך לנתח את זה, ואין לי איך להבין שזה כתוצאה מאפדייט שנעשה. אין לנו פה סוג של איזון חוזר. ברגע שעשו אפדייט למערכת, אני כאיש הבטחת מידע, אין לי מושג שזה, מה קרה שם, ואין לי מושג מה זה עשוי לייצר לי בתוך הארגון, אם בכלל. בסדר? אז זה גם משהו שחסר לנו בתפיסה הנוכחית של איך אנחנו עושים, נקרא לזה security, באפליקיישן לבל.
אז אם עשינו סוג של טרנספורמציה בעולמות של סקיוריטי ואיך אנחנו מגנים על אינפרסטרקצ'ר, אז הרעיון של אפ דיפנס בא ואומר איך אנחנו מגנים כבר על האפליקציה. אז אתם מבינים שגם אני בתפקיד, מה שנקרא בתפקיד שהייתי בו עד לפני כמה חודשים, שזה רק NSX, אז עכשיו נכנסים גם לכל מה שקשור לעולמות של Endpoint, עולמות של One, VMware מתרחבת גם בעולמות תוכן האלה, אז אנחנו לא מתעסקים רק ב-NSX, ועשינו עכשיו תעליית מדרגה ל-Application Level. בסדר? והרעיון הוא בא ואומר, איך אני יכול לבוא ולהבטיח ולהסביר לכם בתור ארגון, איך האפליקציה שלכם מתנהגת לפני שאתם עושים לפוליסי, לבוא לעשות סוג של לרנינג, ותכף נבין מאיזה מקורות אני יכול לבצע את הלרנינג הזה, ואחרי זה לעשות דיטקשן, אבל דיטקשן שהוא גם מאובטח. כי אם אמרתי מקודם שהאג'נט שלי הוא מה שנקרא חי בפני עצמו, לא האג'נט שלי, האג'נטים הסטנדרטיים, חיים בפני עצמם בתוך ה-VM, ואם מישהו מתקיף אותם, אין לנו שום יכולת להגיב, אז זה גם משהו שנלקח בחשבון בפתרון של אפ דיפנס. אם האג'נט שלנו, של VMware, שהוא אפרופו אג'נט, הוא יהיה חלק מה-VM Tools, אז הוא גם ככה סוג של פיצ'ר שכבר נמצא לכם בוויספיר, זה יהיה לסמן V בוויספיר מבחינת האג'נט עצמו, הוא גם כן אג'נט שהוא מנותר ואני יכול להגיב בהתאם. בסדר? אז הרעיון הוא לבוא ולבנות את זה, לא רק באיך אני עושה אינפורסמנט, אלא איך אני גם מנטר את הכלים שלי שעושים אינפורסמנט שלא מתקיפים לי אותם. וכמובן ריספונס, איך אני מייצר אוטומציה של כל הדברים האלה, בהתאם למה שזיהיתי שקורה לי ברשת. אז אם אני מסתכל על שלב הקפצ'ר, שלב הקפצ'ר מתחלק לשתיים, Intent State ו-Run State. מה זה אומר Intent State? עכשיו אני רוצה להריץ אפליקציה חדשה בארגון. האפליקציה הזאת יושבת באיזו סביבה שנקרא לזה Pre-Deployment כזה. אני מגדיר איזה סרוויסים של אותה אפליקציה ירוצו שם, יכול להיות שאני מגדיר אותם מראש, או יכול להיות שאני לומד אותם. מה זה אומר לומד אותם? אני יכול לחבר לתוך ה-App Defense Manager לצורך העניין, App Defense Appliance, יכול לחבר את ה-V-Center שלי. אני יכול לחבר את ה-V-Center שלי, ואז אני אלמד מי הם ה-VM'ים, מה מערכות ההפעלה שרצות על ה-VM'ים האלה. וכמובן, כל מה שקשור ל-Provisioning. אם אני עובד עם VRA, או מחר אני עובד עם כלי אוטומציה כאלה ואחרים, שהם עושים לי את כל האוטומציה של הקומפיוט שלי בארגון, הם יוכלו להזין לתוך התעודת זהות, כמו שאילן אמר במליאת פתיחה, תעודת זהות או מניפסט של האפליקציה, להזין מידע שהוא מידע חיוני. כי אם אני יודע איזה מערכת הפעלה הולכת לרוץ על אותו VM, בסדר? אז אני יודע לתרגם את זה גם אחרי זה לסרוויסים שאמורים להיות רלוונטיים לאותה מערכת הפעלה, וגם אולי לזהות איזה סרוויסים אני רוצה אחרי זה לחסום. מה זה אומר לחסום? אולי מייקרוסופט אפדייט אני לא רוצה שיהיה פתוח. אולי גלישה אני לא רוצה שתהיה פתוחה ברמת השרת עצמו, ונראה את זה אחרי זה בדמו. ובסופו של דבר, לבוא ולייצר סוג של תהליך למידה. תהליך למידה שבא ואומר לי, איך האפליקציה הזאת, מה המניפסט, מה התעודת זהות שלה צריכה להיראות. בסדר? זה אומר שברגע שהעברתי את האפליקציה למצב שהיא רצה, אז יכול להיות שיש סרוויסים חדשים שאני אלמד אותם. אחרי שלמדתי את הסרוויסים, אני בא וסוגר את הסרוויסים האלה. אני אומר, אלה הסרוויסים ברמת האפליקציה, ברמת השירותים שה-VM הזה מריץ, אז רק את זה אני מאשר. רק זה מה שירוץ לי על אותו VM. בסדר? וזה כבר משנה את ה-state of mind, כי אם היום אני רק רודף אחרי מאות ואלפי סיכונים, אני בא ואומר עכשיו, חבר'ה, זה האפליקציה שלי, יכול להיות שבאוברול מבחינת סרוויסים ירוצו לי איזה 100 סרוויסים על ה-VM האלה, על ה-VM הזה, ואלה הסרוויסים שאני ארצה לבוא ולבדוק את השינוי התנהגות לגביהם. כשאני אומר סרוויס, ואתם תראו את זה בדוגמה, סרוויס זה אומר מבחינתי כל הפאט של הסרוויסים. אני החלטתי שירוץ על המכונה הזאת פייתון, ולפייתון הזה יש פאט מסוים כי הוא אמור להגיע לסרוויס מקביל ב-VM אחר, בסדר? אז זה מה שיעבוד. אם מישהו עכשיו עשה לי קומפרומייז לאותו VM וינסה לשנות לי את הפאט הזה כדי לרכב עליו, כי הוא יודע שפייתון כבר רץ במכונה, אז לא. זה משהו שאני אצפה לראות עליו, או אלרט, או לייצר ריספונס. בסדר? אז זה אומר שאני גם מצמצם את הרזולוציה של מה שאני צריך לנטר ביום-יום. בסדר? אני כבר לא צריך לרדוף כל היום אחרי כל הסרוויסים שרצים, כי אני החלטתי איזה סרוויסים ירוצו. אם מישהו ינסה להפעיל משהו אחר, אני אדע על זה.
אם המפתח עשה אפדייט לאפליקציה ועכשיו הוא התחיל להריץ לי סרוויסים חדשים שם, שאני לא יודע איזה וולנרביליטי הם יכולים לייצר לי, כי היום יש גם סקורינג לסרוויסים, אני אדע מזה. לא כל אחד פה עכשיו יפתח מה שבא לו ממכונה וירטואלית, כי ככה זה נראה לו לצורך הבדיקות או לצורך העדכונים. אם אנחנו מסתכלים על נושא של דיטקשן, אז דיטקשן מתחיל בכלל באיפה נמצא, איפה נמצאת אותה תעודת זהות. התעודת זהות הזאת של האפליקציה, אותו מניפסט, נמצא ברמת הקרנל. הקרנל מבחינתנו זה המקום הכי מאובטח שיש לווימוור לאחסן בו דברים. בסדר? זה מקום שעל פניו עוד לא נפרץ, מה שנקרא ביודין, יש כל מיני בלוגים על כאלה שמתארים איך וכאשר, אבל אף אחד מהם עדיין לא השקיע את המאמץ כדי לפרוץ. אבל זה אומר שכל האינפורסמנט שלי נעשה ברמת הקרנל עצמו. לאנשי הוויספיר שביניכם, זה מדובר על התקנה של ויב לצורך העניין שיהיה מותקן בהייפרוויזור, ושם יעשה כמו כל האינפורסמנט, בדומה לאם אתם מכירים איך שזה מתבצע ב-NSX, אבל זה צד אחד של המשוואה, איפה אני עושה את האינפורסמנט, צד שני של המשוואה, אנחנו לא יכולים לברוח מעולם האג'נט, אז האג'נט שלנו יהיה חלק מה-VM Tools, למה? כי אני צריך כבר לזהות את הפרוססים שרצים במערכת ההפעלה, בסדר? זה לא פרוססים שהם רצים למטה, למטה זה בסוף מתורגם לפורטים, אבל כדי לראות את הפרוססים, אז אני צריך לרוץ על מערכת ההפעלה, ואחד הדברים שאמרתי שאנחנו שונים מפתרונות אחרים, בסופו של דבר, זה שמבחינתי פה, אותו אייג'נט קרנלי, הוא כל הזמן בא ומנטר את האייג'נט שרץ ברמת מערכת ההפעלה. בסדר? זה אומר שאם מישהו עכשיו ניסה לעשות לי, המינוח המקצועי זה טמפרינג, ניסה להתקיף לי את אותו אייג'נט שרץ באופורייטינג סיסטם, ניסה לחבות לי שם סרוויסים, ניסה לגעת לי בממורי או דברים כאלה, זה מנטר אותו כל הזמן. אז כל שינוי כזה, אני ישר אקבל עליו התראה, אני גם אוכל להגיב. אנחנו תכף נדבר על מה זה נקרא להגיב מבחינתנו, אבל זה אומר שהאג'נט שלי לא נמצא בסוג של מערב פרוע שם באופורייטינג סיסטם, כמו שנמצאים הפתרונות הנוכחיים. זה, העסק פה הוא מנותר בהיבט הזה. אם אני מסתכל על ריספונס, אז אני מצפה גם שתהיה לי יכולת לעשות ריספונס בצורה אוטומטית. למה? כי אני באתי ואמרתי עכשיו זה המניפסט שלי, אלה הסרוויסים שאישרתי. אז מבחינתי כל שינוי שאני מזהה מאותו מניפסט שהגדרתי, מאותה תעודת זהות, אני רוצה להגיב. נכון להיום אנחנו יכולים להגיב בכמה צורות. אחד זה תגובות ויספיריות. מה הכוונה שלי בתגובות ויספיריות? כמו שאתם יודעים היום בויספיר אני יכול לעשות שאט-דאון למכונה או סספנט למכונה, אבל יכול להיות שאני רוצה גם לפני שאני עושה שאט-דאון למכונה, לקחת סנאפשוט שלה. למה? כי אני רוצה לבוא ואחרי זה לתחקר בסביבה מאובטחת איזה סוג של התקפה ניסו להריץ עליי ולפני שחיביתי את המכונה עצמה. בסדר? לעשות פורנזיק, כן, לטובת פורנזיק. מה? תראי, את לא תרצי לשחזר מכונה, סנאפשוט את לוקחת בשוטף. לא, אבל סנאפשוט את לוקחת בשוטף. האירוע שאני מתאר אותו זה אירוע שבא ואומר, התקיפו לי את המכונה, אני יודע שהיא התקפה, אבל אני עכשיו רוצה מה שנקרא לגרוס אותה, אבל לדעת מה רץ שם כדי לראות איך אני יכול אחרי זה במעגלי ההבטחה שיש לי מסביב, להבין מה תקף אותי אולי, מאיפה זה הגיע, איך זה נכנס לארגון ודברים כאלה, לפני שאני נקרא לזה משמיד את אותו VM ומעלה סנאפשוט של גרסה, אתה יודעת, גרסה תקינה יותר שלו. יכול להיות. אני לא אומר שלא. אז אני אומר, הרציונל של לבוא ולעשות סנאפשוט הוא תהליך שנעשה אוטומטי, בסדר? כמו שאני יכול לבוא ולהגיד, לחבות את אותו VM. בסדר? זה מה שנקרא ריספונס באמצעות ויספיר. אינטגרציה נוספת שיש מבחינת ריספונס זה ריספונס באמצעות NSX. בסדר? מה הכוונה ריספונס באמצעות NSX? אני עכשיו זיהיתי פעילות חריגה באותו VM. בסדר? אני רוצה עכשיו לבוא ולשים איזה security tag על אותו VM, כמו אותו security tag שציין רועי במצגת לפניי, בהתאם לסקיוריטי tag הזה, בהנחה ויש לי תשתית של NSX, שהיא לא מחייבת לצורך העניין בהיבט של App Defense, זה עוד אופציה לאינטגרציה, אז אני יכול לבוא עכשיו לשנות את הפוליסי שיש לאותו VM. לשנות את הפוליסי זה אומר עכשיו לבוא ולחסום את ה-VM הזה מלצאת מהרשת. או אולי לעשות רידיירקט של הטראפיק שלו לאיזה IPS. בסדר? אז זה מקרים ותגובות שהם אוטומטיים, או שאני יכול לבחור רק לייצר אלרט.
אני לא רוצה לגעת עכשיו במה שקורה, אני לא רוצה לעשות ריספונס באופן מיידי, אבל אני רוצה שיהיה לי את האופציה לייצר אלרט, ואז אני באופן שהוא מה שנקרא ידני יחליט מה אני עושה, מה אני עושה באותה, באותה סביבה. ותהיה גם אינטגרציה באפ דיפנס, עכשיו הכריזו על זה עם קרבון בלק, יהיה עם זה עם יצרנים אחרים, על גם אלמנטים של להכניס סקורינג לטובת סרוויסים, לבוא ולקבל אינדיקציות מעוד אלמנטים, אם זה במקרה של קרבון בלק, אז לבוא ולמשקל להתעדכן מדברים שהם מזהים, אני מאמין שבמהלך הדרך יתווספו עוד third parties לטובת הדבר הזה, אבל בסוף היום מה שאנחנו מתארים פה זה מצב שאני מצד אחד מזהה שיש לי vulnerability בתוך אותו VM, מתוך איזה סקופ שהוא מבחינתי מצומצם כי אלה הסרוויסים שאפשרתי, ואז בתגובות שלי אני כבר משפיע על האינפרסטרקצ'ר, משפיע על הנטוורקינג שלי, הכל נעשה בצורה אוטומטית בהיבט הזה. ואם דיברנו מקודם על המודל של איך המודל יחסי גומלין בין אנשי הבטחת המידע לאנשי הפיתוח, שהיום הוא לא ממש קיים, פה זה פועל יוצא שלפחות לדעתי כל הארגון אמור להרוויח ממנו, כי once אנחנו סגרנו סקופ, סגרנו את אותה תעודת זהות של אפליקציה, כל שינוי שמתבצע בצד האפליקטיבי, אז אני ישר רואה אותו, אני ישר מקבל עליו אלרט, כל סרוויס חדש, כל דבר חדש כזה, אני ישר מקבל עליו אלרט, לנסות להבין מה הסיכונים שיש לי עם אותו סרוויס שרץ על אותו VM, ולהחליט אם אני מוסיף אותו או לא מוסיף אותו לתעודת זהות של האפליקציה, כי זה משהו שאני גם יכול להכניס אותו בסדר, ראיתי, מקובל עליי, מה שנקרא, תשים אותו, יכול להיות שזה גורר אחריו גם הורדה של סרוויסים אחרים, אבל עד היום אין לי בכלל ויזביליטי לדבר הזה, אין לי את היכולת לבוא ולראות את הסקופ של האפליקציה שלי. אז זה גם משהו שאנחנו בתור ארגון בסוף הדרך מרוויחים אותו מבחינת אותו תהליך של איזון חוזר. אז דיברנו על נושא של יחסי הגומלין, שאנחנו מה שנקרא מגשרים על הפער בין אנשי הפיתוח לבין אנשי האפליקציה. עכשיו אני אנסה דמו, בסדר? אז אני עובר לפה. יאללה. טוב, אז מה יש לנו בסביבה? נתאר בגדול. זה דמו יחסית קצר. יש לנו פה את ה... תתעלמו מזה שרשום גולדילוק מנג'ר, זה השם הראשוני. יש כנראה כאלה בתוך הביזנס יוניט שלנו שקשה להם להיפרד מהשם המקורי, אבל השם המרקטיאלי זה אפ דיפנס. הסביבה שלי כוללת שני שרתים, שרת אחד של ווב ושרת אחד של... של דאטאבייס. שמריץ אפליקציה של משכנתה. בדמו הזה אנחנו לא נראה איך אנחנו מוחקים משכנתה, אלא רק איך אנחנו סתם רואים כמה אנחנו צריכים לשלם למשכנתה. מה? הם שמו פה סכום שאם היה לי לשלם משכנתה כזאת, אז כנראה שלא היינו נפגשים בחדר הזה. בסדר? ככה. אז יש לי פה גם סביבה של NSX, הדמו הזה כולל אינטגרציה עם NSX, תכף נראה את זה. מלבד שני ה-VM'ים עצמם. אינטגרציה עם NSX שבאה ואומרת שיש לי פה איזה security tag. security tag זה משהו שאנחנו יכולים לבוא ולייצר לטובת הנושא של... לטובת הנושא של מקרים ותגובות. סימנו לי שיש לי 5 דקות, וכשהמנהל שלך מסמן לך שיש לך 5 דקות, אז אתה באמת צריך להקפיד על זה. כן. אז בוא נבנה את התהליך. אז פה אני בעצם בונה את הסקופ שלי. אני אומר מה השם של האפליקציה שלי. עושה לה קריאייט. מכניס לתוך הדבר הזה את הטירים השונים שיש לי. אם זה יש לי ווב. ווב טיר, כמובן שחלק מהדברים יכולים לעשות על ידי למידה אוטומטית, אבל כרגע אין לי פה סביבות כאלה, סביבות של אוטומציה. אני מכניס את שרת הווב שלי, כמובן שכל המידע נמצא פה. כדי לקצר את התהליך אנחנו גם נראה איזה סרוויסים
אני הזרקתי מראש לתוך הסביבה, שאני בא ואומר, הסרוויסים האלה זה סרוויסים שבדיפולט, אני רוצה שהסביבה שלי תתמוך בהם. זה שרת הדאטאבייס שלי, אני בוחר גם אותו. אחלה. מצד שני, אני רוצה עכשיו לבוא ולראות, דיברנו על זה שיש לי intent state. intent state בא ואומר איזה סרוויסים אני מרשה בדיפולט. עכשיו אבל אני גם צריך להריץ את האפליקציה שלי. בסדר? שלהריץ את האפליקציה שלי, אז במקרה הזה יש לי פה, אני רוצה לייצר שאילתות משרת הווב לשרת הדאטאבייס, כדי לבוא ולראות שאני גם מזהה את העבורה לכיוון הדאטאבייס, ולראות איזה סרוויסים. בסדר? ואם זה יעבוד, אתם רואים, הנקסט פיימנט שלי זה 47,000 דולר, אז אם היה לי לשלם 47,000 דולר כל חודש, המצב שלי היה טוב. אז אני רוצה לייצר כמה שאילתות כאלה. רגע, מה שאני יכול לראות פה, אחרי שאני למדתי התנהגות מחדש, אני רואה שיש לי פה סרוויסים של SQL שנוצפו לי, בהתחלה היה לי 64, יש לי SQL Services, וזה מבחינתי, אני רואה גם את הפורט וגם את הפט של הסרוויס עצמו, כמו שציינתי, וזה מבחינתי מה שאני מאפשר שיעבוד לי בתוך הסביבה הזאת. אז אני יכול להעביר את זה עכשיו למצב של Verified and Protect. בסדר, אני מכניס את הסביבה שלי, שמבחינתי עכשיו יש לי פה כמה רולים, נוצרו לי פה כמה רולים, שכרגע אני מייצר אלרטים. אתם יכולים לבוא ולראות, אם אני אעשה Edit לסרוויס ויראה את הרולים. כרגע מבחינתי כל דבר שאני רואה אותו, אני רוצה לייצר עליו אלרט. Outbound Traffic, Inbound Traffic, כל הדברים האלה, כל שינוי, אם מישהו מתקיף, אם אני מזהה מתקפה על האג'נט או מזהה מתקפה על ה-V בעצמו, אני רוצה לבוא ולראות את זה. ומה שאני אעשה כרגע, כדי שפחות נזהה את זה ברמת האלרט, אני מתחבר לשרת הדאטאבייס עצמו, אני אפתח פה פיירפוקס, ומן הסתם לא אמורה להיות לנו גלישה באמצעות פיירפוקס, כי זה לא חלק מהסרוויסים שאני אפיינתי באותה תעודת זהות. זה יהיה 5.5 חודש משכנתה, חודש משכנתה עליי. אני מעכב את ההגרלה, אז אנשים ייצאו באמצע, מה אני אעשה? בסדר, אני ניגש לוואי. כמו שניסיתי, זה היה רק כל הזמן דוד ביטן. אני אצר כמה שאילתות. ואם נחזור ל-App Defense עצמו, נסה לרענן את זה. אני כבר רואה שהוא מציג לי אלרטים. בסדר? על Outbound Connection Violation, Rule Violation. בסדר? זה אומר שאני בא ורואה פה, עכשיו, פיירפוקס, הוא זיהה לי עכשיו את הפיירפוקס, אני יכול לבחור אם זה allowed behavior, או שאני יכול אחרי זה לבוא ולהגיד, אם אני מזהה vulnerability משרת הדאטאבייס שלי, לבוא ולשנות את הרול, שבא ואומר לי דבר כזה, אם אני מזהה outbound traffic, תעשה לי quarantine. באופן אוטומטי. קוורנטי בא ואומר, אני עכשיו, אם זיהיתי vulnerability, אם זיהיתי עכשיו connection שהוא לא מאופשר לי במאנפיסט, בסדר? תעשה לי עכשיו, תשים לי עליו security tag של NSX, ואל תאפשר גישה ל-VM הזה יותר. מבחינתי ה-VM הזה מנותק מהרשת. עכשיו זה רגע C לצורך העניין. קוורנטי, בסדר, זו התגובה שאני אנסה. לא, אני אנסה להתחבר אליו, לוקח לו זמן עד שהוא שם את הטאג. זה היופי בדמו חי.
לוקח לו זמן עד שהוא שם את הטאג, בואו נראה לו, ויספר. שנייה אחת. עדיין נכנס, לא שם את הטאג. קיצור חברים, זה דמו חי, אין מה לעשות, לפעמים דברים מפקששים. שמתי את הרול כמו שצריך. פורס אאוטבאונד, אינפורס אינבאונד, סבבה, קוורנטי, קוורנטי. זהו, לוקח לו זמן בגלל הקטע של ההכנסה של הסקיוריטי טאג ל-NSX, אבל זה תהליך עצמו, שוב, זה סביבת דמו. כרגע מה שאני רואה, שאני מנסה להתחבר לשרת דאטאבייס שלי, אז בעצם השרת דאטאבייס שלי, אין לי כבר RDP אליו. אם אני אכנס ל-NSX, ל-NSX מנג'ר, אכנס ל-VM עצמו, שרת הדאטאבייס שלי, אז אני אראה שיש לי עכשיו על השרת עצמו סקיוריטי טאג, זה אותו סקיוריטי טאג ששמנו אותו, שבעצם זיהיתי וולנרביליטי. אז האפ דיפנס שם סקיוריטי טאג על ה-VM עצמו, בהתאם לזה, כרגע יש לי פוליסי שלא מאפשר לי תעבורה, לא מאפשר לי תעבורה של אותו VM, או כל VM שיקבל עליו את הטאג הזה. אתה יכול לראות את זה פה ב-Firewall Policy, אני מסיים אבי. אם אני אלך לפוליסי עצמו שייצרתי לטובת הסביבה של האפ דיפנס, אז אני אראה עכשיו שיש לי תחת הפוליסי הזה, תחת אותו Security Group מופיע לי השרת דאטאבייס שלי. ולצורך העניין, אם אני אבוא ויסיר עכשיו את אבוא ויסיר את אותו טאג מה-VM, זה לצורך העניין, כשאני אומר להסיר, זה אחרי שניקיתי את ה-VM עצמו, בדקתי מה יש לי בסביבה, מה קורה לי בסביבה, הסרתי את אותו security tag, זה אומר שה-VM חזר לפוליסי הרגיל שלו, ו-once אני אתחבר אליו, אז אני אמור לקבל קונקשן אליו. בסדר? אז הרעיון המרכזי בסופו של דבר ב-App Defense, זה במקום לבוא ולרדוף כל היום אחרי מה שלא בסדר, לבוא ולדעת, לזהות איך אנחנו מגדירים את המצב שבו אפליקציה אמורה לעבוד, מנטרים רק את מה שרלוונטי לאפליקציה, ולטובת העניין מבטיחים את מה שטוב ברמה האפליקטיבית, במקום לרדוף כל היום אחרי מה שרע. תודה רבה לכם.